יש לתמוה איך יוסף ואחיו הגיעו למצב הקשה הזה של מחלוקת עד כדי כך שרצו להרוג אותו, אחר כך לא הרגו אותו, אבל מכרו אותו לעבד, שזה גם דבר נורא. שבזה אנחנו נוגעים בנושא הקשה של המחלוקת. נושא המחלוקת מתחלק לשלושה חלקים. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין ברסיסי לילה ממחת, קל לזכור, התחלה של מחלוקת, ממחת. השורש של המחלוקת, ההופעה של המחלוקת, והחורבן הסופי של המחלוקת. הלו הם יום שני של בריאת העולם, בית יוסף ואחיו, ג' קורח ודתו. בריאת העולם נבראה בכמה ימים. אבל מי שבמאמר אחד יכול לברוא, פרקי אבות פרק ה', כי כל יום מוסיף עוד קומה, עוד קומה. העולם נברא בשביל לגלות כבוד השם בעולם. וזה מתחיל ביום הראשון. ביום הראשון, בבית המקדש שיר של יום. שיר של יום זה לא סתם, היה צריך לומר איזה מזמור תהילים, אז שמו. לא. יש קשר בין שיר של יום לבין היום שהוא נאמר. היום הראשון, אם כן, זה ראשית בריאת העולם. לדוד מזבור, לשם הארץ ומלואה, תבל ויושביבה. הוא בעל הבית על העולם. רבי צדוק, בתכלית בריאת העולם למענהו, לכילוסו, כמו שאמרו ביומה, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו, ובכל יום מיוחד, הימין בריאה מיוחדת, היינו התגלות מדרגת כבוד מיוחד, כבוד מיוחד כפי בריאת היום. וכשכנגדם קבעו חז"ל שירי היום בבית המקדש, מיום הראשון להשם הארץ ומלואה, על שם שקנה ויקנה, שקנה ויקנה ושליט בעולמו. פירוש, ביום הראשון הוא התחלת הבריאה לעשות יסוד לנבראים. לא נתעמק, כי זה לא הנושא שלנו. ביום השני הוא ברא את המחלוקת. לא נאמר כי טוב, ברא מחלוקת. הבדיל בין מים למים. בין המים העליונים ובין המים התחתונים.
זה מחלוקת. שמה תאמרו, איזה מחלוקת? המים רבים? המים לא רבים. אז רב, זה טוב ככה. מים למעלה, מים למטה, ולא הכל מלא מים בכל הכיוונים. למה זה מחלוקת? אפשר לקרוא לזה במקום מחלוקת. חלוקה. הבדלה. ריבוי. שניים. זה ריבוי, לא מת אחד. ברא את העולם ביום הראשון. הוא ברא גם יום שני, אז הוא ברא משהו. אז יום שני זה לא יום ראשון. אז יש שני דברים שונים. שני, שונה. יש כוח שני דברים. שני דברים שונים. שתי גישות שונות, שני כיוונים שונים, שני גילויים שונים של ריבונו של עולם ועולמו. ואז, אז זה לא טוב, לא. זה כן טוב. עוד יותר טוב. כי הקדוש ברוך הוא לא רק שולט על עולם אחדותי, אלא גם על עולם של ריבוי. זה יותר קידוש השם. כי ביום הראשון, הכל אחד. השם אחד ושמו אחד, על עולם אחד. ביום השני, על עולם שתיים. איך קוראים לזה? מלך. ביום שני, שיר של יום שני, גדול השם ומולל מאוד, בעיר אלוהינו הקודשו. יפה נוף, מסוס כל הארץ. ירקתי צפון, קריית מלך רב. מלך זה מי שמולך על הרבה. ריבוי. ברוב העם, הדרת מלך. במדינה יש כל מיני אנשים, מכל מיני סוגים, והוא מלך של כולם. עושה הרמוניה בין כולם. ביום השני גדול השם על שם שחילק מעשיו ומלך עליהן. פירוש זה ההבדל בין שליט יום ראשון למלך, וגם אדם בביתו נקרא שליט. אבל הוא שולט על כל הציוד בבית. אבל מלך אינו בלי עם ולא עם, ורוב העם הדרת מלך. דמלוכה ולשון עצה, כטעם לב מלכים, אין חקר, שמצד ממשלתו, על ריבוי אנשים שונים, שאין דעתם שווה, צריך לב רחב ועצה על זה, איך לאחד ריבוי דעות שונות, ההופקיות. ולכן, כשרצה השם יתברך, להגדיל ולהוסיף, הילולו, ברא גם את הבריאה ביום שני, שהוא הבדלה בברואים, דיינו שיהיו ברואים שונים. ושורש התחלת הבדלת הנבראים היה בעשיית הרקיע בתוך ביום שני. להיות מבדיל בין עליון לתחתון, ונתבע חילוק בנבראים, ומזה נמשך כל מיני הבדלות, כמו שמובא בזוהר, למחלוקת נמשך מיום שני. זה טוב מאוד. זה טוב שיש מחלוקת. מה זה לא טוב מחלוקת הבאי ורבה? מה זה לא טוב מחלוקת בית הלל ובית שמאי? זה טוב מאוד שיש מחלוקת. מחלוקת לשם שמיים כמובן. יש צד כזה, יש צד כזה, יש גיוון, יש ריבוי. והקדוש ברוך הוא מולך על כולם. יודע לסדר כולם יחד בעולם אחד. חייבת להיות מחלוקת. אי אפשר שיהיה כל אחד. אגב, מי כתב את המזמור של יום שני? שיר מזמור לבני קורח.
אוי אוי אוי. אבל קורח זה המחלוקת. זה המחלוקת הכי חמורה. שנגמרה לא טוב. יוסף ואחיו התפייסו וזה. אבל בארץ בלה את קורח ועוד ועוד ועוד. קורח? בני קורח. בני קורח לא מתו. בני קורח היו עמוק בתוך כל העניין הזה, והם נחלצו. כשבני קורח אומרים קריאת מלא רב, הם יודעים על מה הם מדברים. הם לא מדברים בשיעור בישיבה. הם מדברים על מה שהיה איתם. שיר מזמור לבני קורח, גדול השם ולל מאוד, ועיר יפה נוף משוש כל הארץ, הר ציון, ירקתי צפון, קריית מלך רב, אלוהים ארמונותיה, נודע למשגב, כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו, ומראו כי נתחם, וכו'. ירושלים, קריית מלך רב, היא מאחדת. ירושלים בנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו. אם כן, זה היום השני, נברא המחלוקת, ההבדלה. אברהם אבינו, יום הראשון, יצחק אבינו, יום השני. אברהם אבינו, הוא מידת החסד. חסד לאברהם, חסד ללא גבול. חסד ללא הבחנה, חסד ללא הבדלה, מה שנקרא מידת ההתפשטות, מידת ההשוויה. יצחק, מידת הדין, מידת הצמצום. זה כן, זה לא, כל דבר, צריך לבדוק, צריך להבדיל, צריך להבחין, כל דבר. זה הפוך. אברהם ויצחק הם הפוכים. אבל אתה צריך גם אברהם וגם יצחק. אז יש מחלוקת. לא לקרוא לזה מחלוקת, לקרוא לזה חלוקה. או לקרוא לזה מחלוקת לשם שמיים. מה ההגדרה של מחלוקת לשם שמיים? יש הרבה שיטות. נראה ארבע שיטות. שיטה א', הם ידידים, הם חברים. הם לא מסכימים, אבל הם חברים. איפה זה כתוב? כמובן, מסכת יבמות. דף י' ג', דף ת' ו', בית הלל ובית שמאי, על אף המחלוקת, היו מתחתנים יחד. איך מתחתנים? כי זה פסול חיתון לשיטה זו, לשיטה זו, אין לה הסתברות. הוא משילים כלים זה לזה, אבל הוא משיל כלי את המדיים, זה אין לה, יש מקווה ממול. נאמר, אמת ושלום אהב. שלום, ידידים, חברים. אבל אמת, אני חושב ככה, הוא חושב אחרת. מחלוקת לשם שמיים, בית הלל בית שמיים, ידידים, חילוקי דעות, כן, חילוקי לבבות, לא. ככה מביא רבי עובדיה מברטנורה, ידוע. דבר שני, שהמטרה של המחלוקת היא לא שאני אהיה צודק. אלא לברר את האמת. אני חושב צד כזה, אתה חושב צד כזה. אני לא רוצה. אנחנו מבררים. גם אדם לפעמים יש בתוכו מחלוקת. יש צד כזה, יש צד כזה. צריך לברר. מחלוקת לשם שמיים. מה זה לשם שמיים? תגיד לשם השם, לשם האמת.
רש"י, ויקרא לרקיע שמיים, מבדיל בין מים למים רקיע, רקיע שמיים, לקח אש ומים, וטרפם זה בזה. בית הלל מים, בית שמאי אש, יחד. זה מחלוקת לא לשם מים, לא לשם אש, לשם שמיים. יחד אנחנו נבנה דבר משותף. בסידור לטריה. תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, ריבוי השלום. השלום זה לא שכולם אותו דבר, לא, ריבוי. אבל הריבוי אחדותי. שנאמר, תקרא בנייך אלא בונייך. כמו בית, בונה בית. הבית הוא לא אחדותי. פה יש חשמל, פה יש מים, פה יש כיסא, פה יש שולחן, פה יש קיר, פה יש זה, פה יש זה. הבית מורכב מהרבה הרבה דברים. שיטה ג' שאדם מודה לשני. אני לא רוצה דווקא להיות צודק. מצידי תהיה אתה צודק. אני מקשיב מה שאתה אומר. הלכה כבית הלל, כי ענבים, כי קודם אומרים דברי בית שמאי, ואחר כך דבריהם. גם בית שמאי מקשיבים לבית הלל. הבית הלל עוד יותר מקשיבים. מקשיב מה שאני שלי אומר. זה לא דו שיח של חרשים אילמים. לא של חרשים אילמים, של חרשים. בלה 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 בלה. אחר כך שני בלה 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 בלה. בדו שיח של חרשים, כל אחד מדבר פעמיים. כשאני מדבר, אני מדבר. כשהשני מדבר, אני לא מקשיב מה שהוא אומר, אני חושב מה לענות לו. יוצא שאני מדבר פעמיים, וגם הוא מדבר פעמיים, אבל לא מקשיבים. מה אמרתי? תגיד מה אמרתי. לא יודע. דבר רביעי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה אלוקים חיים. הרשב"ץ, רבי שמעון צמח תורן. זה אלוקים חיים. אבל דבר השם מתגלה באופנים שונים. אז הבאנו ארבע פירושים. א', ידידים, ידידות. ב', השלמה. ג', הקשבה. ד', קדושה אלוקית. זה מחלוקת לשם שמיים, אין שום בעיה. זה מעניין. בגמרא, מחלוקת, זה טוב. זה מברר. אי אפשר ללמוד סוגיה בלי סתירה ברמב״ם. יש סתירה ברמב״ם. אפשר לברר. ולכן, זה לא אסון. אז למה לא כתוב? למה לא כתוב כי טוב? למה? מה שהשתלשל מזה. אבל המחלוקת לשם שמיים. אני חושב ככה. אתה חושב אחרת. אבל אני אוהב מה שאתה חושב. זה נצרך. זה משלים. זה לא התפקיד שלי, זה לא הנשמה שלי. אבל אני מבין שצריכים אותך. כמו שהבינו יום שכחתי מתי. יוצאת בכסלו. אמר רב קוק, אל תעשו לי קוקיסטים. אנחנו תלמידי רב קוק, אבל אנחנו מודים שצריך גם תלמידים של אחרים. שאנחנו לא יודעים לעשות. והם יודעים לעשות. ומכולם זה נבנה. אני לא אומר, אני יודע הכל, מבין את הכל, והכל אצלי. אני כל האמת, כל הצדק, כל היושר, כל האחרים, זבל. לא. אני דברי אלוקים וחיים.
הוא דברי אלוקים החיים. זה היום השני. או, זה קידוש השם גדול, לא רק שליט, אלא מלך. שולט על כוחות שונים ומגוונים, ומארגן אותם להרמוניה שלמה, כמו צבא. זה חיל הים, זה חיל אוויר, זה יורה פה, זה יורה שם, אבל זה מתואם. אם זה לא מתואם, אז יש, יורים כוחותינו על כוחותינו. איך קוראים לזה? דו צדדי. ככה אי אפשר להילחם. מתואם, מסודר. המהר"ל הרבה. השלמת הניגודים, השלמת הניגודים. בעולם העליון זה עולם של אחדות ההפכים. לא לשם שמיים, זה לא טוב. אם כן, הסברנו את המחלוקת הזאת. הנה הוא כותב. מחלוקת של לשם שמיים, אלו ואלו דברי אלוקים וחיים, ושניהם נקראו עיר אלוהים, עיר אלוהינו, בצאת השם, כי הלא השם יתברך ברא דעות שונות. ורק מצד זה נמשך גם כן מחלוקת קורח ודתו. זה נמשך מדבר שהוא מחלוקת לשם שמיים, נמשך מחלוקת לא לשם שמיים. וגם באמצע יוסף, אברהם אבינו, עולם חסד ייבנה, התחלת הבריאה, שפע, המשכה לכל נברא, בתכלית השלמות, בלי חלוקה לנבראים שונים ביום הראשון. יום השני מידת הצמצום, שמאל דוחה, ימין מקרבת, הבדלה, יצחק אבינו. יש דרכים שונים להגיע לאמיתותו יתברך. כילוסו יתברך עולה מכולם. אהבה ויראה. צריך לעובדו בשניהם. מים עליונים, מים תחתונים. זה יעקב אבינו. שזה השלישי, יעקב אבינו. איש תם יושב, אוהלים. אוהל אברהם, אוהל יצחק. מאחד מיטתו, המיטה, ישן, שלמה, ומאחד אברהם ויצחק, מעולה. אברהם הוא אברהם, יצחק הוא יצחק, יעקב אבינו הוא שניהם. זה השלישי. יפה מאוד. אין בעיה. זה לא, זה בסדר. זה לא טרגי, אין בזה שום דבר רע. אדרבה, כולל הכל. יעקב, חבל נחלתו. חלב הרוג, חבל הרוג, מ-12 חוטים. וזו מידתן של האבות. אבל בבנים אחר התפשטות, היו כל אחד כלול משתי המידות. נכון. גם אברהם אבינו, גם יעקב אבינו כלול משתי המידות.
כלול בשתי המידות, בהרמוניה שלמה. אהבה ויראה. הוא מביא ספר התניא. טרי, מהזוהר, טרי גדפין. שני כנפיים. צריך שני כנפיים מאוזנות, אחרת הציבור לא יכול לעוף. אבל בהתפשטות, הבנים, כבר היו כל אחד כלול משתי המידות, נו יפה מאוד, אלא שבאחד גובר מידה זו, ובאחד גובר מידה זה, ונתבע. מזה נתבע המחלוקת. מאברהם ויצחק. אבל לא באותם אחוזים. אז מה קורה? היינו שעל דבר אחד, עצמו, זה יאמר כך וזה יאמר כך. שפיטתם על דבר אחד בחילוף. ולכך, המחלוקת התחיל בבנים, ובבני יעקב התחיל בתוקף השנאה, עד שלא יכול לדברו, שאינו בגדר מחלוקת כלל, רק מלחמה. יעקב ואחיו זה מלחמה, יוסף ואחיו זה מלחמה. מלחמה לא צריך דווקא 60 ריבו, זה מלחמה. ויבא יוסף את דיבתם, ראה אל אביהם, והם ככה והם ככה. מחלוקת זה טוב. מלחמה זה לא טוב. לפעמים קוראים למלחמה מחלוקת. מחלוקת שינה לשם שמיים, בעצם זה מלחמה. אבל יותר פשוט לקרוא לזה מלחמה. נשאיר מחלוקת שם שמיים, מלחמה. תוקף השנאה. כל אחד יש לו זווית אחרת. גם היו בני הגבירות מזלזלים בבני השפחות. אני ולא אתה. אני ואפסי עוד. זה שלב נוסף. בהתחלה אחדות. אחר כך הבדלה, אחר כך הכללה אצל יעקב אבינו, ואחר כך התפצלות אצל הבנים. וזה מלחמה. אסור מלחמה. למה? הכתוב אומר, כי תצא למלחמה על אויביך ולא על אחיך. יהודה על אפרים, אפרים על יהודה. זה משנה. בהתחלה ביישוב היו מלחמות קשות. ההגנה, האצל, הלכי. אוי ובוי מה שהלך. אל תלנה, אוי ובוי. פעם הייתה איזו אספה. הרב ציודה דיבר שם, דיברו, הרים קולו הרועם, כי תצא למלחמה על אויביך, על אויביך ולא על אחיך. אבל יוסף ואחיו, זה על אחיו. זה התפצלות נוספת, שהיא לא הכרחית. היא גם אסורה. לא צריך להיות. אחר כך זה שורש חלוקת הממלכה. זה לא אמור להיות. מחלוקת זה אמור להיות, מלחמה לא. אבל אנחנו מבינים שזה קורה.
שבאמת כל יסוד זה רק קודש, וגוי אחד, וכל המחלוקת ביניהם הוא רק איך לעבוד את השם, ושניהם מכוונים, שניהם מכוונים לכבודו יתברך כידוע. אין שום סיבה הגיונית שיהיה מלחמה, מחלוקת כן, אבל מלחמה. אפילו ראשי ישראל, כמו בזמן בית ראשון, שמלכות אפרים היו בהם רשעים, למזה נצמח מחלוקת שבטים, וכולו וכולו. עיקר מלחמתם בא מצד החסרונות שיש בכל אחד. ודאי יש חסרונות. כי מה שיש בי אין בך. אם לא אנחנו אותו דבר, יום ראשון, אז יש בך חיסרון. יש בך חיסרון. אז אתה לא שווה. אתה מזיק. אתה הורס את הכל. חיסרון. וכל אחד חושב על חברו שהוא רשע. דיבת יוסף על השבטים. והם שנו מפני לשון הרע וכן הלאה וכן הלאה. ודבר זה אינו מצד סדר הבריאה כלל להיות מלחמה ושנאה בעולם. זה לא מסדר הבריאה. בעברית רגילה, זה לא נורמלי. זה לא אמור להיות. זה לא אמור להיות שיש מלחמה. מחלוקת כן, מלחמה לא. אבל זה גולש. אז למה השם ברא? למה השם ברא מחלוקת ביום השני? אבל אנחנו מסבירים אלף פעמים. הוא ברא מחלוקת לשם שמיים. הכוונה, צדדים שונים. יצחק אבינו, שהוא לא אברהם אבינו. הוא משלים, הוא צד אחר, שני צדדים. יצחק אבינו גם התחתן עם הבת, עם רבקה, שהיא דומה לאברהם אבינו. דיברנו הרבה פעמים, אליעזר בחר ברבקה, היא דומה לאברהם אבינו. אז יוצא באותו בית, אחד יצחק אבינו, אחד כמו אברהם אבינו. זה לא סדר הבריאה כלל להיות מלחמה ושנאה בעולם. וכתוב מזהירו, מזהיר, ואהבת לך כמוך, לא תשנא אחיך, ואפילו רשע גמור, כיוון שלקה הריגו אחיך. קיבל את העונש, גמרנו, הוא חבר. וכל ישראל נקראים אחים ורעים באמת, וכל תענית שאין בה מפושעי ישראל אינה תענית, שאף הם בכלל האגודה. וכידוע, דהד הרואה וחברו דבר ערווה, כמנה דבר רע, מותר לסנותו. קושיה על רבי צדוק. אמרת לא לסנוע בגלל החסרונות, אבל כתוב בגמרא, פסחים קי"ג, הרואה דבר ערווה וחברו מצווה לסנותו. היינו מצד הרע, אבל מצווה לאהבו, מצוות הטוב שבו. גם מוסבר בספר התניא, פרק למד ב', קל לזכור, לב. ודאי אני שונא את המעשים הרעים שבו, אבל אותו אני אוהב. אז רגע, זה בא, זה פיצול, פיצול אישיות ורגשות מעורבים. מה פירוש אני שונא אותו מצד הרע שבו? והווה מצווים להפרישו מאיסור. זה הכל, זה הכוונה, אני שונא. אני עוזר לו לחלץ מזה. דולא אמרינן, הליתיהו לרשע. כמו שביארנו. הוא חוטא שיחטא, שיחטא והתפוצץ והסתלק. לא, אני אוהב אותו, אני רוצה להציל אותו. זה השנאה.
מצווה לסנותו, אין הכוונה לזרוק עליו אבנים, להוציא לו לשון, להליב אותו. לסנותו, לשנוא את הרע שבו, כלומר, לעזור לו לפרוש מאיסור. כלומר, לזכות לחייבים. זה נקרא לשנוא. כלומר, על עמדה פושעים דרכיך ויתאמו חוטאים. חוטאים לא כתיב, רק חטאים. ושנאה לחטאים. אתם רואים איזה מהלך? הגמרא אומרת, מי שחוטא מצווה לשנוא. מצווה לשנוא הרע שבו, לא הטוב. איך זה לשנוא הרע? זה להפריש אותו מן הרע. איך מפרישים אותו מן הרע? כדי לזכות אותו, ללמד אותו, ויתאמו חטאים. וגם כי עיקר החטאים אינו מסדר הבריאה כלל. זה לא נורמלי, חטאים. אבל הוא חטא. אז זה תקלה, זה מה שהוא חולב, זה לא לנהל על זה שהוא חטא, אלא להוציא אותו מזה. יש לך פה... נגד, אוקיי. תודה רבה, תודה. זה לא מובנה בתוך הבגד, צריך לקחת מספריים לחתוך. זה כזה, מעל. מה זה זה? מצד זה לשנוא. לשנוא הכוון לקחת מברשת ולהוריד. אני שונא את הלכלוך הזה. או, תודה רבה. וכולו. עיקר החטאים אינו מסדר הבריאה כלל. זה לא נורמלי. זה תקלה, זה משהו. ואם כן, אי אפשר שתהיה השנאה והמלחמה מסדר הבריאה. אי אפשר בכלל שתהיה שנאה ומלחמה. מה זאת אומרת אי אפשר שיהיה, אבל עובדה שיש. טוב, נו, זה בגלל בחירת האדם, בחירה חופשית. כמו הקליפה הקודמת לפרי, וברשע חשוכה, אחר כך נהורה. בהתחלה התגלתה עניין השנאה בין אדם לחברו, הנמשך. מהמחלוקת שהוא דבר שמסדר הבריאה להיות דברים נבדלים. יום הראשון, הבדלה. שלב, יום השני, הבדלה. הבדלה זה טוב, אין שום רע. אחר כך, הידרדרות. מן ההבדלה, מן המחלוקת, מלחמה, שנאה. יש בכך חיסרון. יש בכך חיסרון שאין בי. אתה מיותר. אתה לא... מחלוקת לשם שמיים לא. אני חשוב, אתה חשוב. יחד. לא, לא, אי אפשר איתך. דיבתם רעה. וישנו אותו. על חלומותיו, ועל דבר. וממחלוקת השבטים. עד מחר, עד מתן תורה, עד אחר מתן תורה, מחלוקת קורח. זה כבר פילוג גמור, קטסטרופה. זה לחתוך עם ישראל לשניים. זה... אבל פה דווקא על מה הוא מדבר? על בני כוח. שתקנו את המצב. אגם, מחלוקת קורח, היה בירור דבר זה, שאין בישראל שנאה. אבל ידעת קורח זה שנאה. רגע, חכו את סוף הסיפור. סוף הסיפור, אין שנאה. לפי, זה גם שנאתם, גם קנאתם, ובגדר מחלוקת לשם שמיים לפי שעה. זה מחלוקת לשם שמיים? אבל כתוב בפרקי אבות שזה לא מחלוקת לשם שמיים.
מחלוקת של שמיים. ילד בשמיים? מחלוקת לא שם בשמיים. כורח ודתו. הוא אומר, לא, לא. זה מחלוקת לשם שמיים. לפי שעה נעשו כאויבים זה לזה. החליקו רגע. לא לשם שמיים. ואת והי וסופה. אם אויבים זה לזה, נעשו חבר. הנה, דעיקרו מחלוקת לשם שמיים. צודק. וזה אמת גמור מצד השגת העתיד להיות. תקנו את המצב. ולכן בני קורח, שהם לא באו בזה מחמת קינה ושנאה, לא מתו. הם תקנו את קורח. מה שמעניין אותנו זה בני קורח. זה דבר גדול, בני קורח. האידאל זה לא להיכנס למחלוקת. אבל הם היו בעומק המחלוקת ויצאו מזה. בני קורח. ומזה גדול השם. הוא מהולל מאוד, מזמור שיר לבני קורח. בעיר, במקום שהוא מתוך ההפך, בזה ניכר יתרון גדול, וזה הילול מאוד. וכן מצד המחלוקת בא קילוס מאוד, והוא המלוכה, שהוא יותר משליטה כאן. כתוב, לא יהיה כקורח ודתו. יש אומרים זה לאו, יש אומרים זה הבטחה. נגמר. לא יהיה דבר כזה כקורח ודתו. ושניים, עדיין, אינו ריבוי. למה זה שניים זה לא ריבוי? זה יותר מאחד. אם זה ריבוי קטן. וכידוע, זה לא שלח לשון כל על שניים, רק על שלושה, שזה נקרא כללות. ושיר יום שלישי, הוא ניצב בעדת אל. בדין, בדין של שלושה, שיסד ארץ בחוכמתו, והכין תבל לעדתו. ועיקר, שיש כללות עדה, שהטבל מוכן להם להכיר על ידה, שהשם יתברך ניצב בתוכם. וכן נקרא עדת יעקב, שעל שם יעקב נקראת עדה. כמו שאמרו, אין החבל נפקע פחות משלושה. דז נעשה יעקב, חבל נחלתו, להיות מיטתו שלמה, שנעשה כללי ולא פרטי. היינו כמו שכל חבל, שום יחוטים מחוברים ושוזורים יחד, כן, עדת חיבור וקיבוץ נפרדים יחד, להיות גוי אחד, וזהו חידוש יעקב אבינו, עליו השלום, אחר שנתחדש על ידי יצחק אבינו, עליו השלום, שיש השגות שונות, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק. יש דרך של אברהם אבינו, יש דרך של יצחק אבינו. ויש דרך של יעקב אבינו המכלילה. אלוהי ישראל ויצחק. אלוהי אברהם ישראל ויעקב. יש השגות שונות ונפרדות זה מזה. בא הוא וחידש יעקב אבינו. וכל השגות השונות ונבדלות זה מזה, הכל הולך למקום אחד, וכל אחד ממש. אז אנחנו מבינים, כך הוא מסביר, שורש המחלוקת
שורש המלחמה, שזה לא מח... זה מחלוקת לשם שמיים. יוסף ואחיו, מלחמה. קורח, תיקון המחלוקת על ידי בני קורח. תיקון עד שזה הגיע לשים, או אם נרצה, לתהומות. כי אם זה לא מגיע לתהומות, ותיקנת, אומרים, זה לא בעיה. וזה רופא גדול. מה הוא עשה לך? התעטשתי פעמיים, ועכשיו כבר לא. לא, לא, לא. צריך דבר יותר חמור. פעם היה, הגיע פצוע ערבי, שם, בבית החולים, נהריה, נכון? איך קוראים לזה? בית החולים בצפון, צפון. מה? מה? איך? בית חולים זיו. איפה זה? אז זה הכי צפוני, צפת? זיו. הגיע, פצוע, סוריה. אמרו לו, בבקשה, בוא. הוא בא עם כל מיני צוות טלוויזיה שמצלמים כל הפצ'י שלו, כדי לראות איך אנחנו נחמדים. אבל הוא מרוסק לחתיכות. אף רופא לא רצה לטפל. בסוף הוא ימות, ועוד יאשימו אותנו שהרגנו אותו. היה שם רופא חדש. חדש עולה. אורתופד מהכי טובים בעולם. אמר, אני מטפל בו. תיקן אותו, תפר אותו, שיפץ אותו, סידר אותו. עד אז הוא סתם היה כזה משנה. מי זה? סתם, סתם, סגן עוזר מחליף. מה הוא כבר יודע? חדש עולה. והוא שיפץ אותו לגמרי. אחרי שבוע, הוא חזר הביתה, הולך ברגל. ואז מינו אותו ראש. למה סיפרתי כל זה? אז אחד, יש לו שריטה באצבע, ורופא מרפא אותו, זה לא חוכמה. אבל הוא, הסורי הזה, היה מרוסק לחתיכות, לא נשאר ממנו כלום. הוא תפר לו את הכל, סידר, הדביק, וזה וזה וזה. אוברול יצא. כאילו לא כלום. זה רופא גדול. בני קורח, זה רופא גדול. הם לא מתו. הם הצליחו לסדר. זאת אומרת, זה הגיע לפיצוץ שאי אפשר לתאר. והם סידרו את זה. שורש, הופעה, סגירה. אחרי שזה הגיע לתהומות. הבנו מה שאומר רב צדוק. קודם הוא מלא אהבת ישראל כידוע. עיין שיחות הרב... שיחות הרב... שיחות הרב... שיחות הרב ציודה, סגולת ישראל. מביא הרבה רב צדוק. שלושה גאונים שהעמיקו את הסוגיה הזאת. השפת אמת, רבי צדוק והרב קוק. שפת אמת סגנון חסיד, רבי צדוק סגנון מתנגד. אמנם בסוף הוא נעשה חסיד, אבל בהתחלה הוא היה מתנגד. והרב קוק סגנון הרב קוק. שזה לא חסיד ולא מתנגד, אלא אחדות. הוא גם חסיד, גם מתנגד, גם ימני, גם שמאלני, גם אשכנזי, גם ספרדי. יש עוד סוגים, גם תימני, גם אתיופי. גם פרוז וגם מוקף. יש עוד סוגים, גם ציוני, גם חרדי. וגם ציוני. יש עוד סוגים, תריב. מה?
איך? יש עוד סוגים. לא, לא דוג, עוד סוגים. אחדות. הרב קוק. אם כן, הדבר השני שלומדים, להיזהר. שהמחלוקת, שהיא דבר טוב, היא דבר מעולה, אבל יכול להוביל למחלוקת. אז למה כתוב ביום השני? לא כתוב כי טוב אם זה טוב. בחינת האמת המוחלטת זה טוב, אבל זה יכול להוביל לא טוב, לא טוב. ברגע שיש שניים, יכול להיות מיד קטסטרופה. זה לוקח זמן, הבירור הזה. זה אי אפשר, תיאורטית. לא כל שאלה נפתרת תיאורטית. תביא את הפתק הזה לבני יעקב ואתה פותר את הבעיה. תשלח להם בפקס רטרואקטיבי. לא. גיטין ומג, אם אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן יכשל בהם. למה? מה, כל דבר צריך להיכשל? מה מברכים על בננה? בורא פרי אדמה. טוב, אני בורא פרי עץ, בורא פרי אדמה. מה, לא הבנתי מיד? בסדר, בננה זה לא מסובך. אבל יש עניינים מאוד מסובכים בעולם. שהטעות של היום היא בונה את האמת של מחר. שאי אפשר לדלג. צריך להתהלך על ידי ניסוי כזה, ניסוי כזה, ניסוי כזה. כמה לישון, אני לא יודע כמה לישון. ישן יותר מדי, ישן פחות מדי. כמה לאכול, יותר מדי, פחות מדי. יש גישושים עוקבים. גם הגמרא בנויה ככה. הווה אמינא קושיא, הווה אמינא קושיא, זה, זה. בסוף מסקנה. נו, תגיד ישירות. זה לא ככה. לכן יוסף ואחיו, יש בירור. מה ההבדל? מחלוקת, מלחמה. אחר כך קורח. זה מלחמת עולם. ובני קורח לא מתו. חז"ל אומרים, הקדוש ברוך הוא סידר להם מקום בגיהינום. הם היו בגיהינום, בעומק הגיהינום. ובתוך הגיהינום יש להם כזה מין אי קטן, והם שורדים שם. בני קורח. טוב. עד כאן היום נזכה להרבות אהבה ואחווה.